בקיצור, אני הייתי יחצן מסיבות. חבר'ה, לא לדחוף, יש לי רק 2 חינמים. היא הייתה רשג"דית בצופים, אני עשיתי מערבים. היא רצתה לעזור לחיילים. אופניק. נסעתי לדרום אמריקה לחפש בחורות. היא נסעה להודו לחפש את עצמה. חזרתי לארץ. היא חזרה לארץ. הלכתי למסיבה. היא הלכה למסיבה. נפגשנו במסיבה. זאת נעמונת? איך לא סיפרת לי על עידן להב? הסתכלתי עליה, היא הסתכלה עליי. הסתכלתי על שיר, שיר הסתכלה עליי. הסתכלנו אחד על השני. הצעתי לה לבוא לסיני. את באה לסיני? התחלנו לצאת. הלכנו לפריים. החברים נדחפו. היא נרדמה. הלכנו לרייכמן. היא למשפטים, אני למחשבים. את באה לסיני? פינקתי אותה. שמעון, תרשום לי 2 בזוקה ואחד נקניקייה. היא הייתה מצטיינת. אני רוצה להודות לאבון, לאמא, לעידנול, ולשמעון מהקפיטריה. פתאום הגיע חנוכה. הוצאתי מצלמה. נעמונת הכינה לביבות. נגמרו הלביבות. באו חברים. הלכו חברים. נשאר בלגן. נולי, תזרוק את רציתי כלב. היא התלהבה מהרעיון. אין מצב שיהיה פה כלב. היא נכנעה. הילפתי אותו. הוא יודע לאכול יונים, לפרק כפכפים, ואפילו לשתות ויסקי. הייתה לי יום הולדת, נסענו לרומא. הייתה לה יום הולדת, נסענו לתאילנד. הייתה לי יום הולדת, נסענו לאמסטרדם. הייתה לה יום הולדת, הצעתי לה נישואים. בקיצור, התחתנו. עכשיו? כן. בראש.